כולנו מכירות את הכתמים העקשניים שמפריעים לנו להיראות כמו שהיינו רוצות, שמכריחים אותנו לשים מייקאפ, ושלפעמים גם עם איפור קשה להסתיר אותם. אז למה בכלל הם מופיעים? וחשוב יותר, איך אפשר להבהיר אותם ולחזור לגוון האחיד שהיה לנו פעם? ראשית, כדאי שנכיר אותם יותר טוב. כתמי עור יכולים לנבוע מכמה סיבות. כתמי הריון, כתמים עקב שימוש בגלולות למניעת הריון, או בהתקן תוך רחמי, שימוש בתרופות מסוימות, חשיפה ממושכת לשמש, פצעי אקנה שהותירו כתמים, כתמי לידה, כתמי גיל, גירויי עור, מחלות עור, דלקות, כוויות וחתכים. מה שלא תהיה הסיבה, הם לא נראים יפה. הם מפריעים לנו להיראות במיטבנו. אנחנו חולמות על היום שבו נוכל לוותר על המקאפ ולהיראות נפלא גם כשאנחנו קמות בבוקר. למה בכלל הם נוצרים? מי שאחראי לצבע העור שלנו הוא פיגמנט המלנין. המלנין מופרש מתאים מיוחדים בתחתית האפידרמיס. הוא מתפזר באופן אחיד בשאר התאים. הוא נועד להגן עליהם מפני נזקי קרינת השמש. לפעמים, באזורים מסוימים, מופרש יותר מלנין. זה יכול לקרות ממגוון של סיבות. גירוי, דלקת, חשיפה לשמש, שימוש בהורמונים ועוד. באזורים הללו יראו כתמי עור. יש גם כתמים שנובעים מהתרבות של התאים יוצרי המלנין. תאים שנקראים מלנוציטים. לדוגמה, כתמי הגיל. האם כתמי עור ניתנים לטיפול? התשובה הקצרה היא כן. רבות מאיתנו חשות תסכול, בגלל שניסינו כל כך הרבה קרמים, עשינו כל כך הרבה מאמצים, וכלום לא קרה. אולי קצת שיפור, אבל לא ממש. חלקנו ניסינו גם פילינג רפואי, או תכשירים רפואיים פעילים ביותר, שגם הם לא עזרו. אם את מזדהה עם מה שנאמר, את לא היחידה. הטיפול בכתמי עור מצריך קודם כל ידע. ידע מתקדם על סוגי הכתמים השונים, על התגובה של כל אחד מהם לחומרים פעילים, על הקשר בין גוון העור לבין בחירת הטיפול, ועוד. לפעמים פחות או יותר, וישנם תכשירים שלא מצליחים להביא את התוצאה דווקא בגלל ריכוז גבוה מדי של מרכיבים מסוימים. יש לזכור שבמרכיבים פעילים לא כל המרבה הרי זה משובח, וקילוף אגרסיבי מדי לפעמים מחמיר את מצב הכתמים. ישנם מרכיבים שבריכוזם הגבוה אינם מתאימים לגוון העור הכהה. נחוץ דיוק רב וידע מעמיק כדי להביא לטיפול טוב בכתמים. אז אם ניסית עד כה לטפל בכתמי העור שלך ללא הצלחה, זה כפי הנראה בגלל שלא קיבלת את הטיפול המדויק עבורך. והטיפול המותאם בדיוק עבורך נובע קודם כל מן הידע הנכון. אז מה עושים כשיש כתמי עור? בדיוק מה שעושים כשמשהו בגוף מציק לנו, הולכים למומחה. המומחית שלך לכתמי עור היא הקוסמטיקאית המקצועית. עולם הקוסמטיקה התקדם מאוד בשנים האחרונות. וכיום מטפלת הקוסמטיקאית בהצלחה במקרים העיקשים והמורכבים ביותר. המדע עשה צעדים משמעותיים בהבנת נושא הפיגמנטציה. וכל הידע הרב הזה נלמד בשנים האחרונות במכללות ללימודים מתקדמים בקוסמטיקה וגם בהשתלמויות מקצועיות. כתמי העור שלך אינם דומים לכתמי העור של אף אחת אחרת. הטיפול בעורך לוקח בחשבון את סדר היום שלך, תחביבים, רמת החשיפה לשמש, גוון העור, עישון, נתונים גנטיים, מצב בריאותי ועוד. הטיפול שיותאם לך ייקח את כל אלה בחשבון, ולא יהיה דומה לטיפול שתקבל אף אחת אחרת, הוא מדויק עבורך. בטיפול הנכון את תקבלי תוצאות לא פחות טובות מהאנשים הללו. התוצאות הללו יתקבלו בתוך מספר חודשי טיפול ועם שיתוף פעולה מלא מצד המטופלות. מהו שיתוף פעולה? בראש ובראשונה, הקפדה על אופן השימוש הנכון והימנעות מחשיפה ממושכת לשמש בתקופת הטיפול. בחרי לך קוסמטיקאית שהתמחתה בשיטת 3D, השיטה שמקנה את הידע המתקדם ביותר לטיפול בעור. בשיטת 3D תקבלי תכשירים פעילים שניתנים להשגה אך ורק במכוני קוסמטיקה, לאחר אבחון קליני מעמיק ומילוי שאלון בריאותי. הקוסמטיקאית שלך תעקוב אחר התקדמות הטיפול והתבהרות הכתמים עד להשגת התוצאות. רק עם אבחון מקצועי, מתן תכשירים מקצועיים ומעקב, ניתן להשיג תוצאות טיפוליות בטוחות.